אני חושבת שמה שמוביל אותי לסירוב שלי הוא קודם כל האינסטינקט הפציפיסטי שלי. אני הולכת לסרב גיוס מטעמי מצפון. אני מתנגדת לאלימות בכל הצורות, מתנגדת לאלימות נגד אנשים, נגד בעלי חיים, אלימות של יחידים, של מדינה. המחשבה להשתמש באלימות מעוררת בי אפילו כאב פיזי. כשאת בחורה דתייה, ההליך לקבלת פטור מהצבא בשל חופש מצפון מטעמים דתיים הוא יחסית פשוט. אך כשאת חילונית ורוצה לקבל פטור בשל חופש מצפון מטעמים שאינם דתיים, כמו פציפיזם, המדינה תחשוד בך ותדרוש ממך לעבור הליך מיוחד. הנשים הדתיות מקבלות פטור בקלות רבה. הן פשוט ממלאות טופס של שלוש שורות, מציינות שהן דתיות, חותמות, מקבלות פטור. בזה נגמר העניין. כל האחרים עוברים מסכת שלמה. של, הייתי אומר, אפילו התעללות. בעצם ישבתי מול 8 חברי ועדה, והייתי צריכה לשכנע אותם שהסיבות למה אני מסרבת הם מטעמים פציפיסטיים, מטעמי מצפון. לא עברתי את הוועדה הראשונה, אבל לא ויתרתי, והגשתי ערעור, והלכתי לעוד ועדה, וגם אותה לא עברתי. הדרך שבה פועלים לגבי הנשים הדתיות היא הדרך הנכונה, וזו גם הדרך שצריכים לפעול בה לגבי הסרבני וסרבניות המצפון הלא דתיים. לא יכול להיות שלגבי נשים דתיות ההנחה תהיה שהתצהירים שלהם הם אמת, ולגבי סרבני המצפון מטעמים לא דתיים, ההנחה תהיה שהתצהירים אינם אמת, ולכן באופן גורף כולם נשלחים לוועדת המצפון, שיושבים בנציגים של פרקליטות הצבאית ופילוסופים, אנתרופולוגים. שואלים אותם כל מיני שאלות לא רלוונטיות, מתחילים להשוות בין האם הם היו חיילים בתקופה הנאצית, אם הם כן היו משרתים נגד המשטר הנאצי או לא, ואז שבן אדם אומר, כן, נגד הנאצים הייתי מוכן להיות חייל, אז אומרים לו, אם היית חייל נגד הצבא של היטלר, אז כנראה שזה לא עניין עקרוני שלך כן לשרת או לא לשרת. אתה חייב לשרת גם בצהל. בזמן שחוק הגיוס החדש שהעסיק את התקשורת ואת הפוליטיקאים, דנו שופטי בגץ בהליך הלא שוויוני במתן פטור לנשים על בסיס חופש המצפון מטעמים דתיים אל מול טעמים מצפוניים. העתירה הוגשה על ידי תנועת יש גבול יחד עם כמאה פעילים. קורה כאן משהו מאוד מעניין. מצד אחד, משרד הביטחון וצהל משקיעים הרבה משאבים והתעסקות ואנרגיה בסרבני המצפון הלא דתיים. מצד שני, חוק שירות הביטחון שקובע את כל הסיפור של הגיוס לצהל, בכלל לא מזכיר את המילים סרבני מצפון מטעמים לא דתיים. הם לא קיימים. החוק מתעלם מהם באופן מוחלט. ומאחר שהמחוקק לא רצה להתייחס לעניין הזה, אז שר הביטחון לא יכול בלי חקיקה לבוא ולקבוע הסדר מנהלי שהוא מפלה ביחס לנשים הדתיות. הסיבה שמשחררים דווקא את הנשים הדתיות היא סיבה פוליטית. יש איזשהו הסכם בין מפלגות חרדיות לבין מפלגות השלטון, ופה לא משנה בכלל אם זה מה שנקרא ימין או מה שנקרא שמאל. אז מדוע השופטים לא קיבלו את העתירה? אז המדינה לא אומרת שזה לא מפלה, המדינה ניסחה בתגובה שלה את סיפור הפלאה באופן עמום. טענה של המדינה בעיקר שאת הדבר הזה קבע הכנסת, והטענה שלנו היא שלא רק שהכנסת לא קבע, ההליך המקל שהנשים הדתיות קיבלו הוא היה בגלל קומבינה פוליטית, בגלל הסכמים קואליציוניים.